איזה בזבוז של מצב. אין סיכוי שזה גול. הלו, אתה, ג'ינג'י, מה אמרת, שאין גול? אני מכיר אותו, הוא בן אחותה של גיסתי, אמא של הגולים. אני איתך קרקוב, אני שם הימור כפול שזה מה שאמרת שזה. גול. כן, כן. מה גול? אין לו ימין. מה זה לא ימין? ימין, תן גול אני אומר לך. טוב. לא זור בדין, סגור זה גול, זה מר, מכיר אותו מהנוער של אלופים, אמא של הגולים. אבל אין לו ימין, תראה אותו, אין לו ימין. וואלה, אני עדיין אומר יש גול. אני שם יש גול. וואלה קרקוב, אתה צודק, תסתכל עליו. אני שם אין גול. תשמע, יש פה עוד זווית של הסתכלות, אולי אין גול. זה גול, זה שחקן של יש גול! זה גם נכון. לא גול. גול! זה תלוי. הוא לא מפספס, יש לו 100% בחופשי. אולי כשהיו לו שתי רגליים. מה איתך בידרמן? אתה שקט כמו דג. איזה בידרמן זה, יאללה. בוא נה, ג'ינג'י, תראה איזה טעים נראה הדשא של הרחבה.